אני נמצא באתר, כרגע באנגלית, אתר מסוים. יש כאן איזה לוחות זמנים לאיזה נושא מסוים. והאמת היא, עם האנגלית אני לא חי טוב. לא, לא... הייתי רוצה לקרוא את זה בעברית. מה זה המילה הזאת כאן? Schedule? לא, לא, לא מכיר. אפיזוד. בוא נראה. בקיצר, אני לוקח כאן את הכתובת, מזהים אותה פה למעלה, עומד עליה ימין באחבר, ומעתיק אותה. יש את כאן למעלה בכלל, אני עובד עם חלונות, כמו שאתם רואים. אני חוזר על חלון ההוא של התרגום שלנו. אני יכול ללחוץ כאן על הגוגל עצמו. ברגע שלוחצים על הלוגו של האתר, הוא חוזר לאתר, מטוען אותו מחדש. במקרה זה ניקיתי אותו. אז אני כאן מדביק, בעזרת הדבקה, מדביק את הכתובת של האתר. איזה שהשפה אמרנו, אני לא אומר לו. אני רק אומר לו שאני רוצה את זה לעברית, אם אפשר. את כל האתר כולו אני רוצה לגרור לעברית. לתרגם לעברית. זהו, בוא נראה. הוא לוקח כרגע את כל האתר, מהשפה שהוא מאתר, והנה כאן. לוחים הזה סקדג'ול, לוח זמנים. וכאן פרקים מלאים, חברתי וכו'. לכל התוכנית שמקודם ראינו, בית הבובות, בלי תנאים. כשאני עומד על המילה בלי תנאים כאן, רגע, ברגע שקיבלנו כאן את התרגום, אנחנו יכולים להמשיך ולעבוד על התרגום הזה. למה אני מתכוון? מופיע כאן למשל סרט ארצות הברית, או הנה כאן סוכן מחוק. ברגע שבשעה 11, כשאני לחץ על הסרט הזה סוכן מחוק, הוא ממשיך הלאה לטעון את הדף. עבד הוא טוען אותו בעברית, למרות שהאתר המקורי, הנה כאן המקור. האתר המקורי בכלל באנגלית, הוא לא ראה בחיים מילה בעברית. זה האתר המקורי. רואים כאן את ה-Burn Notes וכדומה? Full Episodes? An exclusive look? מה זה קורה התרגום? על מה הוא דיבר פה? בבקשה. מבט בלעדי, תראו גם את העיצוב, ממש ישב גרפיקאי והכניס את הכל בצורה, וכל זה לקח לו שנייה. ממש בצורה מדהימה, תבקשו ממישהו שיתרגם לכם, יבקש כסף ויגיד תבוא עוד שבוע. כאן מיידית ברגע זה עם כל על הגרפיקה, על הכל, הכל מתורגם בצורה קלה. ואם אתם לא רוצים כמובן בשפה העברית, ואתם מעדיפים לקרוא את זה דווקא בארמנית, בבקשה, הנה כאן, הכל בארמנית. אז מי שיודע הרי ארמנית, ישלח לי אחר כך איזה מייל ויגיד לי האם התרגום היה באמת בצורה נכונה. אתם רואים, לא תמיד. כאן למשל, לפעמים הוא לא מזהה, לפעמים זה גרפיקה שזה לא טקסט, אז הוא לא יכול לתרגם במאת אחוזים. אבל זה מספיק טוב כדי שתבינו מה כתוב שם ואיך אפשר לעבוד עם הנושא הזה. אז מה למדנו? למדנו שאנחנו יכולים כאן בגוגל טרנסלייט, לשפוך פה כתובת של אתר. האתר שלי, של זוהר, הסאקס, בואו נכתוב אותו עוד פעם, הוא רק בעברית. חברים, הוא רוצה ללמוד עליי קצת מישהו, הוא רוצה לדעת מה הבן אדם הזה עשה בחיים שלו. אז הנה כאן, אני מתרגם אותו מעברית לאנגלית, זה הקורס שלי, בואו נגיד קצת about, מה יש לדבר עליו, והנה כאן מסופר עליי. ועוד נושאים, ככה לגבי האתר עצמו ולגבי הדברים, כאן כמובן זה גרפיקה, הוא לא יתרגם. אבל כל הדברים האחרים האלה כאן, הנה כאן, Operation While Pressing, יש כאן איזה מבצע מסוים בימים אלה במקרה של הנחה על בעי העסקות שלי וכו' וכו'. הטלפונים, הנה, סמטת הבאר, אז הוא לא כותב סמטה, הוא כותב סמטה עליי, וכו' וכו'. נחמד מאוד. אז לא במאת אחוזים עוד פעם, יכול להיות גם תרגומים לא נכונים. אל תיקחו את זה כחברת ביטוח, אבל תשתמשו בזה. אני באמת נוהג להשתמש לא מעט שאני כותב מכתב באנגלית, בדברים כאלה, אבל אתם צריכים לדעת ולהכיר את המילים שהוא כתב. אל תשתמשו בזה בלי לדעת מה הוא כתב, כאן באמת יכולה להיות כאן אי הבנה לא נעימה.